תפס אותי על הסב. לא אשכח את הרגע הזה בחיים, באמת. מלחמות, בלי סוף, אחי. האם היה לך זקן בצבא? ואיך? תשמע, היה לי. מלחמות, בלי סוף, אחי. בלי סוף. התגייסתי וכאילו אמרו לי, אם אתה עם זקן, תישאר עם זקן. זה יהיה לך יותר קל להמשך, כאילו להוציא פטור. אז התגייסתי עם הזקן, ואז הייתי צריך להתחיל לחפש איך. הלכתי לרופא, אמר לי, תתגלח, תחזור יום, יומיים אחר כך, אני רוצה עוד פצעים. זה פוגע לי במטרה, אני לא רוצה להתגלח. הלכתי לרב, הוא אמר לי, אתה דתי? אמרתי לו, תשמע, כן. אמר לי, מה פרשת השבוע? לא יודע. תבוא כמה פעמים, ניתן לך אישור. אין לי סיבה עכשיו לקום כל בוקר ללכת להתפלל, אחי. אז פשוט נשארתי ככה, אמרתי לרס"ר שלי, אם אתה רוצה, שלחתי לכלא. אני אומר לך, אני אשב בכלא. שלחתי, תשאיר לי שבתות, זה. ואז הוא פשוט הבין שאני לא הולך להתגלח. הוציא לי פטור, אחי. רצון חופשי. אני הייתי רק צריך לחדש את התאריך עם עת, כל הזמן. פעם האחרונה שהייתי בלי זקן, זה היה באמת בצבא, לפני 10 שנים בערך, שהכריחו אותי. כאילו הייתי בקרבי, הוצאתי אישור, הוצאתי הכל, ואז פתאום המפקד יום אחד חטף שפיץ, כאילו רצה לראות איך כולם נראים בלי זקן, אז הוא כאילו אין פיץ, טוב שמעו, הרס"ר הוריד הוראה שחייב להוריד את כל הזקנים, גם אם יש לכם אישור, גם אם זה, אני כאלה, אני לא מאמין, לא מאמין שזה קורה לי, כאילו למה, למה, אני מכיתה זין, אני הייתי עם זקן, כאילו הייתי עם האלה שהיו מפותחים מוקדם, אולי בגלל שאני פרס, אולי בגלל הגנים. כשאמרו לי להוריד, אמרתי לה, אין בעיה. הלכתי, הורדתי את הזקן, ואז עשיתי כזה ככה ממש, איזה כמה, איזה 10 דקות כדי שיהיה לי גירויים כאילו, כי גם ככה אני יודע שיש לי אור עדין. באתי לה היום אחרי זה עם 5,000 חצ'קונים פה, אמרתי לה, הנה, תשמעי, אמרתי לה, האור שלי רגיש, אני לא יכול, אי אפשר להיות ככה. אני הייתי רוצה להוריד את הזקן, אבל... זה פשוט מגרה אותי את האור שלי, ואז אני לא יכול להתרכז ולהיות לוחמני. היום צריכים 20 פצעים מוגלתיים. מה, סופרים את זה? תראה את המוגלה שלך רגע? לא, אתה לא יכול את זה, לא. זה הייתה כזה סוג של קומבינה מול המפקד שלי, שהוא היה מפקד בכיר. גם בבה"ד 1 הייתי מסתובב אצל טאיטו, שהוא היה הרס"ר הכי קשוח בצבא. הייתי מסתובב כמו איזה פלח, ושהוא היה בא אליי ושואל אותי, מה זה? אז הייתי אומר לו, נהג, ממשיך הלאה לצוערים שלך. התגייסתי והיה לי פטור זקן אישי, ככה זה היה נהוג אז ב-2010. ואז סיימתי מסלול, פיקוד, ואז יצאתי לקצונה והגעתי לבה"ד 1, אחרי שנה וחצי בצה"ל, ואומרים לי, תשמע, אתה צריך להוריד את הזקן. ואני אומר, למה? בא בן אדם, הוא עושה קרבי, עושה תמבר, יוצא פיקור, טנקים, עניינים בלגנים. למה? למה צריך להוריד את הזקן? מה העניין? ואז אמרו לי, היה שם איזה אחד רס"ר רציני, טאיטו, אומר, תקשיב, או, בוא, או שאתה מוריד את הזקן, או שאתה לא עושה פה טופס טיולים. אז אמרתי לו, טוב, לא אשכח את הרגע הזה בחיים, באמת, עד היום, נהיה לי רע שאני מספר את זה, אני זוכר. והיה לי אפילו מכונת גילוח, לקחתי מכונת גילוח מחבר. התגלחתי, זה היה רגע נורא, זה היה רגע עצוב. היה לי פטור רפואי, היה לי פטור דתי, היה לי פטור אישי, אבל היה גם תקופות ארוכות שבהן הייתי מגולח וזה כאב ולא הבנתי למה. סיפור עצוב. פברואר 2011, 3 שבועות לפני השחרור שלי, תפס אותי הרס"ר ואמר לי, יש לך פטור? אמרתי לו, בטח. אומר לי, תבין. ואז הם עלו על הבלוף. 2 ומשהו הסתובבתי עם פטור יומי שקיבלתי פעם אחת מהמפקד כשיצאתי לנחרם. הוא קרא לי את הפטור, שלח אותי להתגלח. 3 שבועות לפני הסוף. בבושת פנים, השתחררתי מהצבא כמו ילד שהתגייס. פעם אחרונה. 2011 לא תחזור. למה שלא יהיה זקן בצבא? אני לא מצליח להבין, כאילו... זה הזהות של הבן אדם, כאילו, אם הזקן מסודר והשיער מסודר... תשמע, אני עדיין לא הבנתי את הקטע של הצבא עם זקן. אבל בוא נדע לזה, מה, לוחמים נראים הרבה יותר מעניינים עם זקן.
בלי זקן, היי, תעצור, רק איפה הוא הכיף, מה זה הדבר הזה? מה, צריך להיות עם זקן, אני לא. אנשים באים לצבא בשביל לשרת את המדינה, בשביל להגן על האזרחים, ובסופו של דבר מה שעושים זה שמתעסקים להם בפנים, אין לזה שום סיבה מוצדקת, ובמעט זה אני פשוט אומר, חבר'ה, כוכבי, צה"ל, צאו לחיילים מהזקן. אני פונה לכוכבי, לצמרת צה"ל, לכל מי שיבוא אחר כך, צאו לחיילים מהפנים. תנו לגדל זקן בשקט, בואו תתעסקו במה שחשוב ובעיקר ולא בכפר. אני מאחל לכל חייל שיקבל אותו זקן לכולם. אישי, אישי, רפואי, רפואי, דתי, אותו זקן לכולם.